קראו לו רבי ישעיה ברדקי. הוא היה גר בחול. היה חכם גדול בתורה. הוא היה נשוי עם שני ילדים, בן ובת. מסכן רק לשונאי ישראל, הוא התאלמן. התאלמן בגיל צעיר. ברוך הבא. מסכן, הוא התאלמן בגיל צעיר מאוד. אשתו נפטרה, צעירה פתאום מדום לב. כואב הלב ונשאר לו בן ובת. הוא החליט שהוא לא יכול להמשיך את החיים לבד עם הבן והבת. ללא אישה, הוא אמר, אני רוצה לעלות לארץ ישראל. הוא היה גר באיטליה, משהו באזור שלו. פעם לא היו ספינות כמו היום, ולא אוניות כמו היום, ולא מטוסים כמובן. האפשרות היחידה להגיע זה בספינה כזו רעועה, פשוטה, להפליג לכיוון ארץ ישראל. דניאל ידידי וראי היקר, הספינה החלה להפליג לכיוון ארץ ישראל. החלה להפליג, להפליג, להפליג. זה מאוד כואב הלב, זה סיפור כואב. אמיתי, לא המצאה. פתאום אמצע הים והספינה חישבה להישבר. רוח סערה, ספינה נעה ונדה. והספינה הייתה בנויה פעם, לא מחומרים הכי מתקדמים בעולם. פתאום הספינה נשברה. היו על הספינה כמה וכמה משפחות. כל המשפחות האחרות היו אנשים שיודעים לשחות. היו לשחות, יש להם קרשים כאלו. כולם שרדו, הצליחו. רבי ישעיה ברדקי, הוא היחיד שהיה בספינה עם הבן, עם הבן שלו הקטן והבת שלו הקטנה. באותה שנייה שזה קרה, הוא נתן זעקת שבר לבורא עולם. בורא עולם! מסרתי נפש להגיע לארץ ישראל! אל תיתן לי שאני איפול! ואני אאבד את ילדיי! הוא בא אחז באיזה חתיכה מהספינה. אמר לבנו וביתו, ביתי תחזיק ביד ימין, בני תחזיק ביד שמאל. הבן שלו בא, טיפס. טיפס על יד ימין שלו. ברוך הבא מאור. הבת שלו בא, טיפסה על יד שמאל, תשמעו איזה כאב לב. רבי ישעיה ברדקי ידע לשחות. התחיל לשחות ולשחות ולשחות ולשחות. הוא שעתיים שוחה ברצף. כל אחד מאיתנו מבין מה זה לשחות. לא דקה ולא שתיים, שעתיים ברצף. תהיה אדם בריון, אדם גברתן, אדם עם כוחות אדירים. כמה אתה יכול כבר לקבל על עצמך? עוד בשחייה בים לבד. אחרי שעתיים שהוא שוחה, אפסו כוחותיו, כוחו לא עמד. הוא מסתכל בעיניים עייפות כאלו, רואה את חוף ארץ ישראל מולו. הוא אומר, לשם ציפיתי, נחשפה וגם גלתה. נפשי להגיע לחוף ארץ ישראל. אין לו כוחות להגיע, אין לו כוחות. באמצע שהוא, בשארית כוחותיו האחרונים, מתנהל ובוכה, מוריד דמעות. הוא אומר, בני, ביתי, הרצון שלי והשאיפה ששלושתנו נגיע חיים וקיימים לארץ ישראל. אבל אני מציאותי וזה לא יכול לקרות. אין לי כוח. הוא בכה באמצע המים, אמר, אין לי כוח, לא יכול. אמר, בני וביתי, תעשו ביניכם הגרלה, מי מפיל את עצמו למים ומת. כי אם יד אחת תהיה משוחררת לי, אני אצליח לשחות. למרות שאין לי כוחות, אבל יש סיפור שאני אצליח. עכשיו, כל זה הוא מנהל איתם, ממש באמצע המים, שעוד הוא שוחק קצת, בשארית כוחותיו האחרונים. אמר, בני וביתי, אין לי כוחות, אני הולך עוד מור, לטבוע, בשנייה האחרונה, תפילו את עצמכם, תחליטו מי. הבת שלו בוכה אסתרית, הבן שלו בוכה, קטנים, גם השבע, שמונה, קטנים. הוא רואה שלא מגיבים לו. רבי ישעיה ברדקי מסתכל, הוא אומר, הבת שלי, אני החלטתי שאת תפיל את עצמך עכשיו למים. אח שלך הוא בן, ויעשה בר מצווה עוד מעט, ויצליח להגיד עלייך קדיש. אבל את, פטורה מקדיש, לא יכולה. לפחות יהיה מי שיגיד עלייך קדיש, אני מצטער, לא יכול. איזה כאב לב, סיפור אמיתי, אמיתי, אמיתי! איזה כאב לב זה, איזה כאב.
איזה כאב לב. איזה כאב לב נורא. איי, איי, איי. אבא אומר לבת ביתי, אם את לא עכשיו קופצת למים, לא נשאר בי טיפת כוח, שלושתנו תובעים, תרחמי עליי ועל אח שלך. אבא מנסה לראות, אז יש את היד שלו, לא מצליח, היא דבר כך. יד כואבת לו, אומר לו, ביתי, אני עוד שנייה תובע אני, תפיל לי את עצמך למים. הבת שלו התחילה לבכות בבכי נורא באמצע המים. אמרה לו, אבא! תשמעו את הלשון שהיא אמרה. צעקה הבת ואמרה לאבא, ממעמקי המים, שאבא שלה הולך להתעלף בתוך המים. אבא! אין לי אבא אחר בעולם, ואין לי מי שמגן עליי. אבא, תציל אותי, מתחננת אליך. אבא, מתחננת אליך, תציל אותי! איבדתי את האמא, ואין לי מישהו אחר, רק אתה אבא. בכי, בכי אמיתי באמצע המים. באותו רגע שהוא שמע את הבכי הזה, פתאום הוא קיבל כוח, כנראה מאגר פנימי שנמצא אצל האדם בתוך תוכו. אגר כזה פנימי וסגור, החליט לנסות להתאמץ עוד קצת. אומר רבי ישעיה ברדקי, פתאום לא יודע איך, לא יודע איך. אתה נורא את היד שלי מקבלת זרם של כוח כזה. כאילו שאני רק שוחה 10 דקות. אומר, אני מנזיז את היד שלי, אומר, פתאום אני מצליח לשחות. אומר, אני חוזר לביתי, אומר לה, ביתי, אני מבקש ממך סליחה. ביתי, אל תיפגעי, אני אדבר איתך עוד מעט. ותחזיקי חזק, חזק, חזק בכתף, והבן שלי חזק. הם רואים שהחוף, כביכול החוף, כמו שהוא מתקרב, הם מתקרבים לחוף, הם מתקרבים לחוף ארץ ישראל. הוא מתחיל לשחות, כמו שחייה מחודשת מההתחלה. שוחה ושוחה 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 ושוחה. עד שהגיעו 100 מטר לחוף ארץ ישראל. עוד פעם הוא קיבל חולשה. רבי ישעיה ברדקי קיבל עוד פעם חולשה. אמר, ביתי, הגענו כבר לסוף. תצעקי, תגידי לי את המילים שאמרת לי מקודם, אולי אני אקבל עוד פעם כוח. ביתי, תרחמי עליי! אמרה לו, אבא! ברוך הבא, אבא! אבא, אל תעשה לי את זה, אין לי אבא אחר. אבא, אין לי אבא אחר, תרחם עליי, אבא, תציל אותי! בכתה, בכתה, בכתה. שחה, שחה, 20 מטר מכיוון חופי ארץ ישראל. 15 מטר, 10 מטר, פתאום לא הצליח. הוריד את הרגליים שלו, והרגליים שלו נגעו בקרקע. לקח את ביתו ואת בנו, הרים אותם בידיים, הלך, הלך לכיוון החוף, כאילו שאיזה מלאך מן השמיים, אליהו הנביא, סחב אותו, הגן עליו! הוא רק דרך, מתנאל, הוא רק דרך בחול, בחוף, מה קרה לו? התענף. כוחותיו לא עמדו לו. כואב הלב. הבן שלו הקטן והבת שלו הקטנה יושבים לידו ובוכים. אבא, באנו לארץ שאנחנו לא מכירים אותה, בלי אמא. עכשיו בלי אבא. וניסו להעיר את האבא. אבא, תתעורר, אבא, תתעורר. תחשבו מה זה ילד בגיל 7, ילדה בת 8, נמצאים בחוף ים. בוכים לאבא שלהם, נגיד בו, אבא קום, אבא, אבא קום, אבא קום. בודדים בעולם, תראי מה זה. אבא חינך אותם, ואמא מסרה את הנפש לחינוך הדתי שלהם, היהודי. פתאום מי? קחו אותם הרווחה, מה יעשו? ילכו לעולם, יאבדו! אבא מזיז את העיניים שלו, רצים אנשים מהחוף. סומכים עליו מים, מנסים להעיר אותו, הגיעו כוחות הצלה. אבא ברוך השם התעורר. קראו לו רבי ישעיה ברדקי, התעורר, אבל היה קשה לו לעמוד על הרגליים. הוא לא רצה להתפנות לבית חולים, לא הסכים, באותם רגעים. עמד, חכו לי קצת. קרא לבת שלו, ביתי, בואי אליי בבקשה. את זוכרת מה אמרת לי באמצע המים, באמצע השחייה בים, שהיית על הכתף שלי? והיא בוכה, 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 הבת, הבת בוכה, הבת בוכה. אבא, אני זוכרת! ודאי שאני זוכרת! אבא, ודאי שכן! מה השאלה? ביתי! תחזרי על מה שאמרת לי!
תחזרי, תוציא מהפה! תוציא! אמר לו, אבא, כבר אמרתי, מה העניין? אנחנו כבר נמצאים כאן בחוף. שמעו טוב מה הוא אמר לה, משהו מדהים, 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 מדהים. אביה אמר לה, ביתי, תקחי את המילים שאמרת לי באמצע המים, תשמעו טוב, ותדעי! וזה לשונה, זה לשונו. אם תהי חלילה בעת צרה, אם תהי חלילה בעת קושי ומכאוב, אל תתייאשי! תפני להקדוש ברוך הוא, ואמרי לו בבכי ובתחנונים, כמו שאמרת לי בדיוק, אבא, אין לי אבא אחר בעולם, תציל אותי. אז אבא שלה אומר לה, אם תפני לבורא עולם בכל עת צרה, כאב ומכאוב, ותגידי, אבא, אין לי אבא אחר, תציל אותי. תגלי לפתע שיש לך אבא, אבא שיכול להציל אותך, ואת כל העולם כולו, כי באמת, כי באמת, אין לנו אבא אחר מלבדו, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אני לא אוהב להגיד סתם אגדות או משלים שהם לא אמיתיים. סיפור אמיתי, אמיתי, אמיתי לגמרי. הסיפור הזה. אם תהי בעת צרה, תהי בעת מכאוב, תהי בזמן כאב, תהי לך שאין אבא אחר שיכול להציל אותך, אלא יחיד. אין עוד מלבדו והוא יציל אותך בסוף. זה בעצם אביעד ידידי, מה שכתוב, גם כי אלך בגץ על מוות, לא ירע כי אתה עמד. אם תזעק מהלב לבורא עולם באמת ובתמים, ואם הזעקה תגיע מלב פנימי, מהפנימיות של הלב שלך, פתאום תגלה כוחות, יד מושטת ומושיעה אותך גם ממעמקי המים, גם משאול תחתית, גם ממשבר נורא, שאין כדוגמתו. כולנו נמצאים באמצע המים, דניאל. דניאל, כולנו נמצאים בבורות. יש לכולנו שעות קשות. יש לכולנו ימים, שבועות, אפילו חודשים עם משברים נוראיים. יש לכולנו מצבים שעומדים בכניסה לחדר טיפול נמרץ, או אמיתי בבית חולים, או טיפול נמרץ פנימי אצלנו בחיים האישיים שלנו. איך אני אעבור את זה? איך סיפר לי יצחק מקודם? כל יום. אתמול בא אליו מישהו, 900 אלף שקל, חובות שהסתבך. היום בא אליו, מקודם, הנה אישה אחת עם 300 אלף שקל, גרושה עם ילדים, אין לה כלום בחיים, עיקולים. כל אחד נמצא בטיפול נמרץ, בניתוח לב, בניתוח ראש. אולי יודע מה לעשות. דע לך, אתה נמצא במעמקי המים, במשבר נוראי, גם כי אלך בגץ על מוות. אל תירא, אל תשבר. אל תקרוס, אל תיפול, תתעצם ותגדל, ודווקא מן המיצר קראתי, אתה תראה פתאום שבורא עולם עונה לך במרחב יד, ותזכה לישועות רבות, עצומות וגדולות, כי זה בדיוק דרכו של בורא עולם להושיע גם בזמן שנראה שאין סיכוי עלי אדמות.